חדשות ספורט, יום שלישי 16 במאי, מכבי חיפה זכתה באליפות המדינה בכדורגל, כל הכבוד לה להישג העצום הזה שניצחה בחוץ 5-1 את מכבי נתניה. כבשו למכבי חיפה שרי דיאסה בצמד, אבו פאני ופירו בסיום ניצחון חוץ למכבי חיפה 5-1 על מכבי נתניה. ומכבי חיפה זכתה באליפות, מכבי חיפה זוכה באליפות פעם שלישית ברציפות, והקבוצה הראשונה שזוכה באותה עונה שהיא משחקת בשלב הבתים של ליגת אלופות. מכבי חיפה הקבוצה הראשונה בתולדות המדינה שזוכה באותה עונה שהיא משחקת באותה עונה בשלב הבתים של ליגת האלופות. אתמול בליגת העל גברה מכבי תל אביב 3-0 על באר שבע. כבשו למכבי תל אביב קניקובסקי, יונתן כהן, אלון אלמוג. כדורגל היום בחצי גמר ליגת האלופות במשחק הגומלין, אינטר מול מילאן. אינטר בא למשחק הזה ביתרון 2-0. כדורגל, שי ברטה צפוי כנראה ובסבירות גבוהה לאמן את עירוני קריית שמונה. השבוע הפילה לליגת העל בכדורסל, הפילה לליגת העל בכדורסל הפועל עפולה. כדורסל סדרות רבע הגמר בישראל, הטוב מחמישה משחקים בכדורסל. חולון הפילה ליתרון 1-0 בסדרה אחרי שניצחה את גליל עליון 106-69. חולון ניצחה את גליל עליון 106-69 וחולון הפילה ליתרון 1-0 בסדרה. מחר בסדרות רבע הגמר בישראל, הטוב מחמישה משחקים, מכבי תל אביב מול הפועל באר שבע והפועל תל אביב מול נס ציונה. ביום חמישי בסדרות רבע הגמר, הטוב מחמישה משחקים, הפועל ירושלים מול בני הרצליה. עד כאן ספורט טוב.